שלום. מופת הינה היחידה שמטפלת בפרט בממונה על תשלום השכר לכלל המשרתים. בעצם מופת נותנת שירות לכלל אוכלוסיות, חיילי חובה, חיילי המילואים, משרתי קבע, גמלאים, משרתי בצה"ל, כולם, בכלל התחומים, השכר, המיסוי, הנופש, האשראי, הפיננסי, הביטוחים. לראשונה, אחרי שקמנו ענף חדש, ענף שמטרתו בזכות קיומו זה לתת שירות ולהפוך את השירות למקצוע, כל האוכלוסיות הללו, כל המשרתים יכולים לקבל שירות בזמן שנוח להם, מהדיגיטל, מהענן. בעצם הפכנו יחידה שהייתה מקדשת את הניירת מתהליכים ידניים, הפכנו אותה ליחידה מובילה בדיגיטל, פורסת דרך. אפשר לומר בגאווה, שמענו ביעדים שלנו, גם בפניות, גם בטלפוניה, הקמנו מוקד אחוד עם כלל אוכלוסיות, עם כלל התחומים, ולראשונה אני אומר שוב, בגאווה, יש היום כתובת למשרתים, כתובת שהיא מופת, שירות למופת.